בשינוי סדרי עדיפויות של משרד החינוך צריך יהיה שיהיה קודם כל הדגשה פחותה יותר של פרק האסון, שיש בו גם כמובן הרבה פעמים היבטים צהובים למדי בתיאור המוות, אין בזה שום ערך חינוכי. צריך לדעת מה הייתה התרבות של היהודים שנספו בשואה, במה הם האמינו, מה היו יחסי השכנות שלהם, איזה תרומה פנומנלית הם תרמו לתרבות האנושית. אני גם חושבת שמאוד חשוב לדעת איך העולם מתמודד עם הסיפור של השואה. צריך להבין למה הכוונה ולמה העולם מתעורר דווקא בעקבות אירועי מלחמת העולם השנייה, ובמיוחד העניין הזה של השואה. אנחנו צריכים להבין איך קרתה השואה. אנחנו צריכים ללמוד מה המסרים שמוסרים לנו הניצולים במהלך 75 השנים האחרונות. מה ששנו עליך אל תעשה לחברך ואידך זיל גמור. זוהי מורשתנו לדורות הבאים. זה היה צריך להיות המוטו של מערכת החינוך. לצערי, זה לא המצב. בשנים האחרונות התקשורת בעיקר הולכת לפריג'ידרים הריקים ולא שואלת את עצמה בעצם, קודם כל, למי היא מתכוונת כשהיא מדברת על ניצולי השואה. ויש פה כמובן הטיה, כי רוב ניצולי השואה, הארדקור, הם מצליחנים בגדול על פי כל קנה מידה. הם גם בנו בתים, הם גם הולידו משפחות, הם גם שיחקו אותה ברמה של בנו בית ומצאו פרנסה. אחותם שלהם על החברה הישראלית כמהגרים שזה מקרוב באו, הוא הסיפור הגדול. זאת פשוט סאגה ענקית שאין לה אח ורע בתולדות ההגירות בעולם. הם מעצבי הישראליות, הם מעצבי התרבות הישראלית. בכל אשר תפנה, בתרבות, בספורט, בכלכלה, ברפואה, בצבא, אתה תמצא מקום מרכזי לניצולי השואה. זה הסיפור שצריך לספר אותו שוב ושוב. נעלמו אצלנו החלומות ליצור פה חברת מופת. למעשה, החברה הישראלית היום התפרקה לשבטיה. יש פוליטיקה מאוד ערה של פוליטיקת הזהויות. מזרחים, אשכנזים, חרדים, וכל אחד הוא סקטור בפני עצמו שדואג אך ורק לעצמו, ללא ראייה של הקולקטיב. כמעט בחזקת החטוף ואכול. והדבר השני זה שמדינת ישראל, במקום להיות אור לגויים, ואור ליהודים, כי מציון תצא תורה, מדינת ישראל מוגדרת היום רק ברמה המינימלית לגמרי כאלטרנטיבה לקטסטרופה. היא ארץ המקלט של העם היהודי. ובכן, אני לא מוכנה להיות מקלט לאף אחד. מי שרוצה שיחלוק איתי את הגורל פה ויקבל את כל הזכויות שמקבל אזרח ישראלי מן השורה, זה באמת לאבד את היופי ואת היפאה ואת האור שליוו פה את השאיפות של האבות המייסדים.